ילדים, לצערנו, לפעמים יכולים לחלות בסרטן, ויש מספר סיבות שונות לזה. אחת הסיבות היא שתקופת הילדות היא תקופה שמופיינת בגדילה מואצת. בתקופה הזאת בילדים עצמות גדלות למשל, האור נורא מתפתח, גם המוח גדל, ואיברים שהם גדלים, יש סיכוי שמשהו ישתבש, למשל שתהיה מוטציה, ויקרה בעקבות המוטציה הזאת לאיבר שגדל, יתפתח סרטן. וזה אולי הסיבה העיקרית להתפתחות סרטן על הילדים, כי המערכות מאוד פועלות כחלק הטבעי של תהליך הגדילה, שהוא מאוד מאוד חשוב. סיבה שנייה, לפעמים תורשה. אנחנו לפעמים יורשים גנים מסוימים מההורים שלנו, לפעמים זה מוטציה אחת, לפעמים למשל שתי מוטציות, והן יכולות להעלות את הסיכוי להתפתחות הסרטן. שוב, לפעמים זה מתלבש על מה שאמרתי קודם, שזה עיבר בגדילה מואצת, והמוטציה הזאת גורמת לתא להתחיל להתנהג בצורה בלתי מבוקרת ולגדול, שזה בדיוק מהות הסרטן. סיבה נוספת זה גורמים סביבתיים. למשל, אם אנחנו ילדים נחשפים לקרינה או זיהומים באוויר, לפעמים גם הם חושבים על וירוסים מסוימים שתוקפים ילדים, והאירוע הזה יכול להתחיל שרשרת של מוטציות ששוב גורמת לגדילה בלתי מבוקרת של הרקמות והתפתחות הסרטן. לכן הסיבות האלה גורמות להתפתחות הרבה סוגים שונים של סרטן בילדים, שזה בדרך כלל שונה מסוגי הסרטן שמתחיל במבוגרים, בגלל שהרקע והגדילה המיוחדת אצל הילדים גורמת להם קצת להתנהגות שונה של התאים.